כן, אני... אתה ציינת את זה כבר כמה פעמים, את הנושא האישי שלי, את הרגשות שלי ואת איך שאני מתמודד. אני לא... כבר שם את עצמי בצד. אני לא רוצה... אתה מצליח להתנתק? אני מצליח כמה שצריך. אתה מתחסן, אתה מקבל כוחות גם ברגעים לא טובים. זה חלק מהתמודדות, אני גדלתי במקום טוב. אני גדלתי במכבי חיפה. זה מקום שאני אוהב, מקום שגדלתי בו. אני לא אוותר על ההזדמנות הזאת. עם כל המצב הגרוע שאנחנו נמצאים בו, אני יחד עם השחקנים הוציא את הקבוצה מהמצב הזה. ככה אני רואה את זה, ועם כל השאלות, אני מקבל את כל הביקורת. מקבל, אין בעיה. עד עכשיו כל מה שתגידו הוא נכון. הוא נכון, צריך לתקן את זה. ולפעמים במשחק אחד דברים יכולים להשתנות לגמרי. ואני אעשה וזה יקרה, ואני אמרתי לכם, זה מה שאני הולך עכשיו לדבר עם השחקנים. גם בשמה. כי אני גם מדבר עם שחקנים, ואני יודע שחקנים מתביישים להסתכל עליי מההרגשה הלא נעימה שיש להם. וזה ישתנה. זה ישתנה, ואנחנו נדבר עוד חודשיים, אנחנו נדבר אחרת לגמרי. כמה שזה נשמע לכם, לכל הסקפטים למיניהם, נשמע לכם קצת הזוי, אתם תראו שבעוד חודשיים אנחנו נדבר אחרת. לא מוותר ולא אוותר לעולם. זו השנה העשירית שלי כמאמן. ובתשע עונות שאימנתי, היו לי גם רגעים לא קלים, לא פשוטים, אבל היו לי גם הרבה הצלחות. בשנה הזאת אין ספק, 8 מחזורים אנחנו. המצב הוא גרוע, לא טוב, זה ברור. אבל אני עדיין מאמין. אני מאמין שאני יחד עם השחקנים יכולים להוציא את הקבוצה מהמצב. לכל הסקריפטים שיש, מצד אחד אני מבין את דעתם. הרי ניחו את הקבוצה הזאת לכל הכיוונים, מבחינת השחקנים וכמובן מבחינתי. ואין לי שום טענה. אני, התפקיד שלי זה להביא תוצאות, ואני עדיין מאמין שאני יחד עם השחקנים נצליח להוציא את הקבוצה מהמצב. אומנם זה נשמע חלק מהצופים שרואים את זה. מה? על מה? מה שונה לפני שבוע, לפני חודשיים? אבל לפעמים אתה צריך להגיע נמוך מאוד, ולדעת להתרומם. ואלה הדברים שאני גם הולך להגיד לשחקנים באספה שתהיה לנו עוד מעט, שאני בשמם ובשמי מבטיח שאנחנו נעשה הכל, ולא רק שנעשה הכל, אם נרד לפרטים, הקבוצה, כמו שהיה במשחק האחרון, לא היה סדר במשחק, לא יהיה דבר כזה שלא יהיה סדר במשחק. לא יהיה דבר כזה שיהיו גם רגליים כבדות. שחקנים יבואו, יבינו שדרך לחימה ודרך מאבקים ודרך לתת הכל נצליח להחזיר את הקבוצה למסלול הנכון. ברור לי כל המצב. במכבי חיפה הגדולה, מועדון הגדול, מועדון שגדלתי בו, כשניתנה לי ההזדמנות להיות המאמן הראשי פה, לא אוותר על זה. אמשיך להילחם, ולפעמים יש גם דברים, אתה יודע, יש כוחות שאתה מקבל גם בתקופות לא טובות. גם כשאתה עובד נמוך, אתה מתחזק ואתה יודע להיאבק בדברים האלה. צריך קצת לשנות עוד. אבל יש לי, אני בז, לא אליך חלילה אישית, אני בז בכלל לכתבים שכותבים בעילום שם. אני בז אם יש כאלה בכלל שחקנים שמדברים בעילום שם, או לא משנה כל גורם שהוא בקבוצת כדורגל, אני בז בזה. אני לא מתייחס ולא אענה על דברים כאלה. אם יש מישהו שאומר משהו, גם אם זה לטובה, שיגיד מי. כי אני חושב שזה, יש הרבה בקטע הזה, גם המצאות תקשורתיות, אני לא רוצה להתכנס לנושא. אוקיי, בלי קשר אבל לצדדים של השחקנים. אני אותו הדבר, ואומנם שלי. כולם מתנהגים פה ושם זה שונה, אבל בסך הכל אותו אחד שהצליח ואותו אחד שיצליח. אמרתי, יותר בגדול, הרי גם צירפנו הרבה שחקנים תוך כדי הזה, כדי למצוא פתרונות לא רק לבעיה הזאת, בכלל למצוא פתרונות לבעיות שהתגלו, אבל אני לא עכשיו אבוא ונתחיל לתרץ. אנחנו לא נראים טוב. אני רק יכול להבטיח שאנחנו נראים טוב. אני מבין, אתה יודע,
אתה יכול לבוא ולהגיד לי את הטענה שלך על החלק הגנתי, ויבוא אחד אחר, אני אגיד, שמה כבשתם על שישה שערים. אז טענה גם לחלק ההתקפי. אנחנו לא נראים טוב במצב, אנחנו נראים גרוע, וזה ברור. כקבוצה בכלל, אני לא חושב שאפשר לייחס את זה למערך כזה, לחלק אם זה הגנה, קישור או התקפה. לא נראים. מה שאני לא אגיד, מה שאני לא אעשה אחרי משחק, יהיה לך מה להגיד ויהיו מה להגיד. מאמן שמפסיד, כמה שפחות צריך לבוא. איך אני רואה את זה? אם אני הייתי מחייך, אז מה היית אומר? לא, תנתח, תנתח. אני עצוב אחרי משחק. אני עצוב, וזה טבעי, אני מדבר עם רגש, עובר יום אחר כך, אני מתאושש, ואני לוקח לי 24 שעות, מתאושש במשחק. גם אחרי ניצחונות דרך אגב. זה חלק מתפקוד של בן אדם, אני אנושה. אמרתי, גם הסבר עכשיו, אני אגיד לך איזה ראי כאילו זה. אני אמצא את הפתרון, ואני מבטיח לכם, כמו שאמרתי בתחילת דבריי. אני מאמין שאפשר יחד עם השחקנים לצאת מהמצב. עם כל זה שאנחנו נראים לא טוב, ואנחנו גם מביאים תוצאות טובות, זה ברור, והמצב הוא ברור. ירדנו נמוך, נמוך מאוד, אנחנו נצא מזה. ואני אמרתי גם, יהיה סדר במשחק, והקבוצה תיראה לו, הקבוצה תילחם גם במשחק, זה ישתנה. צריך להשתנות, וזה ישתנה גם מהמשחק הקרוב, אני מאמין.